הגענו ליונקים, המחלקה השמינית והאחרונה שעליה נדבר. מה מאפיין את היונקים? התכונה הבולטת ביותר זה שהגוף שלהם מכוסה בפרווה. הפרווה עוזרת להם לשמור על טמפרטורת הגוף. ובנוסף לזה יש עוד תכונה מאוד מאוד ייחודית ליונקים, וזה שהם היחידים בחולייתנים שמזינים את הצאצאים שלהם בחלב עמם. כמובן ברגעים הראשונים של החיים שלהם. אבל אלה לא התכונות היחידות שיש ליונקים. יש עוד כמה תכונות מאוד מאוד ייחודיות. למשל, אם אנחנו מסתכלים על הלסתות שלהם, ואנחנו בעיקר נסתכל על הלסת התחתונה, הלסת התחתונה היא בנויה עצם אחת בלבד. זאת המחלקה היחידה בכל החולייתנים שבעצם רק... עצם אחת בלבד בלסת התחתונה. ואם אנחנו נמשיך להסתכל בלסת, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש פה שיניים. והשיניים האלה הם שיניים שהן שונות. שונה, שיניים מתמחות בהתאם לתזונה שלהם. למשל, כשאנחנו מסתכלים על השיניים של החמור, אנחנו רואים שיש פה שורה של שיניים שהן למעשה מותאמות כדי לטחון את הצמחים. אבל אם אנחנו מסתכלים על השיניים של הכלב, כן, אנחנו רואים שהשיניים הן שונות. למה? הצורה שלהן שונה, כן? כי אנחנו רואים שהן מותאמות לחיתוך בשר. הוא טורף, הוא אוכל בשר, והניבים מאוד מאוד מפותחים, ומספר השיניים משתנה מסדרה לסדרה. על זה נדבר אחר כך. מה עוד אנחנו יכולים להגיד? למשל, כשאנחנו מסתכלים על הגולגולת, ואנחנו רואים את החיבור שלהם עם עמוד השדרה, יש לנו פה שני פולים. זאת אומרת שהחוליה הראשונה מתמפרקת עם הגולגולת באמצעות שני פולים. בזוחלים זה היה פול אחד בלבד, בעופות זה פול אחד בלבד. אז יש לנו פה משהו ייחודי. ואסור לנו לשכוח שאם אנחנו מסתכלים על הגולגולת החצויה של האייל הזה, אנחנו מסתכלים פה על אזור הפה, מה שאנחנו רואים זה שביונקים יש לנו חך משני, חך משני שלם, לא כמו בזוחלים שהוא הולך ונבנה, איפה שלמעשה החיך המשני מאפשר לנו מעבר של אוויר ומעבר של מזון בשני מסלולים נפרדים. וזה כנראה אחת התכונות שהובילו את היונקים לאפשרות של שמירה על טמפרטורת גוף קבועה. מה עוד אנחנו צריכים להוסיף? בקשר לאוזן. האוזן של היונקים, האוזן של היונקים, להבדיל מכל יתר המחלקות, מחולקת לשלוש. אוזן חיצונית עם האפרכסת, רק ליונקים יש אפרכסת, אולי צריך לציין שלא לכולם, הדולפינים אין להם, אבל לכל היונקים יש, כמעט לכל היונקים יש אפרכסת ויש לנו את האוזן התיכונה, יש לנו את האוזן התיכונה ויש לנו את האוזן הפנימית עם הקשתות הסמי ואיבר שיקבוי המשקל. אם אנחנו מסתכלים על האוזן התיכונה של היונקים, יש לנו שלוש עצמות שמע, כמו שלמדנו בבית הספר. וזה דבר ייחודי ליונקים, כי בעופות יש עצם שמע אחת, בזוחלים יש עצם שמע אחת, בדוחאים יש עצם שמע אחת. וזה מה שיש בכל הטטרפודה, ביונקים שלוש עצמות שמע. ואנחנו חייבים לציין שביונקים יש לנו עוד איזושהי תכונה מאוד מאוד ייחודית להם, וזה קיום השרפת, הדיאפרגמה, שמפרידה בין החלל של החזה לבין החלל של הבטן. כאן, באזור הזה, מעל הכבד, מתחת לריאות. והשרפת הזאת היא שרירית והיא פעילה מאוד בנשימה. דבר שעוזר לשמור שוב על פעילות תקינה של הנשימה בגלל הצרכים האנרגטיים של היונקים. סיכמנו חלק מהתכונות של היונקים שמבדילות אותם ממחלקות חולייתנים אחרות. בסרטון הבא אנחנו נכיר סדרות של היונקים.